שנשאלה שאלה בספר... ספר כלשהו, מה השאלה? לא משנה. להיות אלוהים, יש לך פה את השם אם תשמע. לא, לא באמת אלוהים. תצליח בגרום השם. תצליח בגרום השם. היה שם שם לגבי ההווה, זה הרגע הכי חשוב, לא. היה כתוב לך שיש שני היבטים. לא. טוב, אוקיי, תקדם. אני חושב שאתה אמרת שם שבאמת הרגע הזה הוא לא הכי חשוב כי הוא מנוי. נשאר הרגעים. מצד אחד כן, הרגע הזה הוא הכי חשוב כי הוא... הוא הכי קיומי, כן? אז מה השאלה? רוץ לשאלה, ומצד שני לא, תכף תחזיר לשאלה. מצד שני לא, כי הוא מכיר את... כי הרגע, כי ההווה מכיר את העבר ו... אז מה השאלה, אדוני המלומד? עכשיו רגע תעצור. אני, כי במאמר מוסגר נגיד, היה מישהו בפייסבוק שאמר, איזה כיף שאפשר לכתוב מה שרוצים בלי שאליעד קוטע אותך ואומר מה השאלה. אמנם הוא לא מבין, שזה שאני אומר לך מה השאלה, זה לא אני לא קוטע אותך, אני פשוט מרחם עליך. אתה נמצא בגיהנום מבולבל במחשבות שלך, ואני אומר לך, צא, צא מהגיהנום, מה? צא. כי הבן אדם שהולך סחור סחור, הוא בעצם מאמלל את עצמו. עכשיו, שאני עושה לך חסד שאני אומר לך מה השאלה, אני כאילו אומר לך, תהיה תכליתי, תהיה ממוקד. רגע, זה היה במערב מוסגר, על ההוא שחשב שהוא אומר, עכשיו אני יכול לשאול מה שאני רוצה. כאילו, עכשיו אני יכול להיות בגיהנום כמה שעות שבא לי. תחלתי פה שיכנס סביר. כן. אז אני, כשאני אומר לך מה השאלה, זה שיעור איך למקד אותך בשאלה. כן, מה השאלה? לא היה לי נוח עם זה, כאילו. אני לא הסכמתי עם ה... ודווקא בדבר הזה, עם כל דברים הסכמתי שיש חלוקה. אתה מבין? של טוב, שכאילו, שאפשר להסתכל על ההווה כרגע הכי טוב, ומצד שני כרגע הכי... שזה גם ברגע... הכי חסר משמעות. הכי חסר משמעות. אוקיי. בנקודה הזה, היחידה בסדר, כאילו, קראתי... עד כה, כן. בנקודה הזו היחידה... מה אתה חושב? זה היחידה שהפריעה לי. ש? שאני חושב שההווה זה הרגע הכי חשוב, ואין לה עליו. אוקיי, תעצור. בוא נדבר על זה. בוא נדבר על זה, תקשיב. הרגע הזה, אנחנו מדברים, האם הרגע הזה הוא הכי חשוב? לחיות את הרגע הזה, האם הרגע הזה הוא הכי חשוב? כן או לא, בסדר? עכשיו, הרגע הזה הוא הכי חשוב בעיניך? נגיד שכן, נגיד שכן, עכשיו תסתכל. האם יש עוד משהו שחשוב חוץ ממנו? או שכן או שלא? תעצור, נכון? בעיקרון, או שכן או שלא. עכשיו תסתכל. אם אנחנו אומרים שרק הרגע הזה חשוב, יכול להיות אפשרות אחת שאומרת, הרגע הזה רק הוא חשוב, כל שאר הרגעים לא חשובים בכלל. יכול להיות אפשרות כזאת? כאופציה. עכשיו בוא נראה, אם אנחנו נאמר שרק הרגע הזה חשוב, ושום רגע אחר לא חשוב, מה בעצם קיבלנו? קיבלנו שאין שום משמעות לרגע הזה. כי אם תגיד, כל מה שקרה לי עד עכשיו לא משנה, וכל מה שיקרה לי עד עכשיו לא משנה, אז מה המשמעות של הרגע הזה? כלום. נכון? למה כלום? לדוגמה. לא אני אסביר לך. תעצור. אתה אומר, אז שנייה, תעצור. בוא נתבונן, בוא נתבונן. שנייה, הוא אומר נכון, גם הוא אומר דבר נכון. אני חושב לקפוץ עליו. תסתכלו. אתה אומר כזה דבר. אם אין שום משמעות למה... הוא אומר כזה דבר. אם אין שום משמעות למה שקרה לי עד עכשיו, תתרכז איתי. כן. אתה אומר כזה דבר. אם אין שום משמעות למה שקרה לי עד עכשיו, שום משמעות, ואין שום משמעות למה שיקרה לי להבא, דהיינו, בוא נחדד את זה. אם אני אמחק את כל הזיכרון שלי, ואני אמחק את כל חוויית העתיד שלי, מה נשאר לי? רק את הרגע הזה. מה קיבלתי? שלמות. למה קיבלתי שלמות? כי אם אתה מוחק את כל מה שאתה יודע, ואתה מוחק גם את כל ידיעת העתיד, נשארת עם חוויה של אחד. כי אתה נמצא ברגע אחד, וברגע אחד, הנפרדות. ברגע אחד אתה לא יכול לחוות אני ולא אני, לדוגמה. אם לא היית זוכר שום דבר, ולא הייתה לך חוויית עתיד, לא הייתה לך שום חוויית נפרדות. כי ברגע אחד יש רק דבר אחד. אין אני ולא אני, יש שלמות. נכון. מסכים איתך. אבל מההיבט הזה, הכל שלם. זאת אומרת, הוא לא שלם יותר ממשהו אחר. כאילו, אין לו משמעות של נפרדות. יש לו את שיא המשמעות, אבל אין לו משמעות מוגדרת. אין לו משמעות של טוב או רע. לא, יש לו משמעות של למידה, באותו רגע. לא, לא, למידה. לא יודע, של ראייה, תתרכז, תתרכז, תתרכז. למידה, תחושה, זה תמיד ביחס למשהו. כדי שאתה תוכל להיות בחוויה ברגע הזה על משהו, אתה צריך לזכור משהו מהרגע הקודם, לדוגמה. אם נמחק לך עכשיו את כל הזיכרון, את כל העבר... לא, במובן הקבליסטי אני מתכוון. במובן הפסיכולוגי כן. אז בוא נדבר על מובן מובן, אלא מהרגע רגע. אז בוא נתבונן בזה ככה. אם אנחנו נמחק לבן אדם, אם נמחק לבן אדם את כל הזיכרון, אם נמחק לבן אדם את כל הזיכרון, ונמחק לו את כל חוויית העתיד,
הוא הגיע לחוויה של אחד, כי אין לו מקום, אין לו מקום לאני ולא אני, ואז הוא בחוויה של שלמות, אבל אז אין לו שום משמעות ברמה של הנפרדות. כאילו, כי אין לו כבר שום טוב לי, לא טוב לי, אני רוצה, אני לא רוצה, אין, אין כלום, אין עבר, אין עתיד, כאילו, אין... אני חושבת שיש לו שאלה מעבר... רגע, חכי, חכי, אני ברור, זה הוא אמר שיש לו מעבר. תכף ננסה להבין, אנחנו עוברים שלב שלב. עכשיו, אלא מה, שעכשיו אנחנו אומרים, כדי שנאמר שלרגע הזה יש משמעות נפרדת, כדי שלרגע הזה תהיה משמעות בנפרדות, לשם כך אנחנו צריכים לומר שיש משמעות גם לעבר ולעתיד. כי זה שיש עבר ועתיד, זה נותן בעצם את המשמעות של הרגע הזה. עכשיו, אז השאלה היא, אז מה חשוב יותר? הרגע הזה או העבר והעתיד? תשובה, שווה ערך. כי אם היה עבר ועתיד בלי הרגע הזה, לא היה משמעות נפרדת לרגע הזה. אם היה עבר ועתיד בלי הרגע הזה, אז לא היה משמעות לעבר ולעתיד, כי אין לנו את הרגע הזה לחוות בו את העבר והעתיד. אבל זה עדיין לא סותר. רגע, ואם אנחנו נאמר ש... אין עבר ועתיד, אז זה משמעות לרגע הזה. זאת אומרת, משמעות נפרדת קיימת רק כאשר יש עבר ועתיד פלוס הרגע הזה. ולכן, לצורך העניין זה שווה כוחות. אתה יכול להגיד שהרגע הזה, מהצד של הנפרדות, אתה יכול להגיד שהרגע הזה הוא הכי חשוב, אתה יכול להגיד שהוא הכי לא חשוב, והאמת היא שזה באמצע. ששני הצדדים נכונים. עכשיו, מה, זה הבנו את זה? את זה ספציפי, לא יפה. עכשיו, מה אתה רוצה להגיד? מאיזה היבט? מה אתה רוצה להגיד? מה אתה רוצה להבין את זה? בהיבט הקבליסטי, זאת אומרת כאילו, באדם חי לשנייה באמת, ואין לו עבר ואין לו עתיד ואין לו, לא יודע. מה אתה רוצה להבין בזה? אז כאילו, אז זה יכול... אנחנו הסברנו את זה כמה פעמים, הסברנו את זה שיש כמה פרספקטיבות. אתה רוצה להסביר את? אני רוצה. תסביר אתה. לא, היא תסביר, תסביר לי את. שיש... תתרכז, אתה שואל מההיבט של המהות, אה? כן, כן, בוא, יש לזה שלוש פרספקטיבות. יש נקודת מבט שיש סיבה, תוצאה, סיבה, תוצאה. זה כל מה שאנחנו חווים. ויש עוד נקודת מבט שכאילו הכל נוצר עכשיו. הכל נוצר עכשיו. ויש עוד פרספקטיבה שזה שניהם ביחד. הבנת את התשובה, ראית את זה? זה מהם הכי טוב, נכון. כולם. כולם, הפרספקטיבה הרביעית שאומרת שיש את כולם. את הנושא הזה הבנת.